שלום לכם, עכשיו אנחנו רוצים לעשות מתכון. שם המתכון הוא סלט ערבי. חומרים הנדרשים הם לימון, קצת לימון, קצת מלח וקצת בצל ומלפפון אחד, עגבנייה אחת וקצת נענע. עכשיו, אופן ההכנה הוא חותכים את העגבנייה לחתיכות קטנות וגם את המלפפון ואת הבצל ואת הנענע. עכשיו אנחנו שמים קצת לימון וקצת מלח ועכשיו אנחנו מערבבים אותם וככה יש לנו סלט ערבי. בדיעבו